אנחנו נמצאים בדף פ"ט, סוגיה חדשה, שהסוגיה כאן היא באה לבאר את המשנה במשנה בפרק בדף פ"ח עמוד ב' לגבי עניין של מידות. תנו רבנן, מניין שאין מוחקים במקום שגודשים ואין גודשים במקום שמוחקים. כלומר, מאיפה אנחנו יודעים שבמקום שנהוג לתת מידה קדושה, כלומר בכלי לתת, כלומר נותן את התבואה עם מידה קדושה יותר, שאסור למחוק, או במקום הפוך, במקום שאין גודשים, במקום שאין גודשים שאסור לקדוש, דהיינו במקום שמוחקים, כי אז אתה גורם להפסד למוכר. תלמוד לומר, ואיפה שלמה. ומניין שאם אמר הריני מוחק במקום שגודשים ולפחות לו מן הדמים, והריני גודש במקום שמוחקים ולהוסיף לו על הדמים שאין שומעים לו. כלומר אומר, טוב, אז במקום לקדוש אני אוסיף לו דמים מניין שאין שומעים לו. תלמוד לומר, איפה שלמה וצדק יהיה לך. תנו רבנן, מניין שאין מעיינים במקום שמכריעים ואין מכריעים במקום שמעיינים. כלומר, כאשר הוא מודד את המידה במאזניים, אז יש לנו שתי דרכים. כמו שראינו במשנה, יש שתי מנהגים. מנהג אחד שנותנים את זה לפי העין, לראות שבאמת שתי הצלוחיות שוות. זה מנהג אחד. מנהג שני, שיהיה הכרע טפח לטובת הלקוח. דהיינו, להטות את הכף לטובת הלקוח באמת במקום של טפח. וזה תלוי במנהג העולם. זאת אומרת הגמרא, מניין שאין מעיינים, כלומר שלא מודדים, כלומר שלא מכריעים על פי מה שנראה לנו לעין ששתי המידות שוות, במקום שמכריעים, שנהוג להכריע טפח, ואין מכריעים במקום שמעיינים. תלמוד לומר, ואבן שלמה. ומניין שאם אמר הריני מעיין במקום שמכריעים, כלומר אני אתן בדיוק, אבל אני אוסיף קצת כסף ללקוח, ולפחות לו, לא להוסיף, ולפחות לו מהדמים ללוקח, והריני מכריע, או שהריני מכריע במקום שמעיינים ולהוסיף על הדמים שאין שומעים לו. תלמוד לומר, אבן שלמה וצדק. אמר רב יהודה מסורה, לא יהיה לך בביתך, שאפילו בבית שלך אסור לך להשאיר משקולת או מאזניים שהם לא תקינים. למה? משום איפה ואיפה לא יהיה לך בכיסך. ומה הטעם? משום אבן ואבן, אבל אבן שלמה וצדק יהיה לך, איפה שלמה וצדק יהיה לך. תנו רבנן, לא יהיה לך מלמד שמעמידים אגרומודין למידות ואין מעמידים אגרומודין לשערים. בזה שכתוב בפסוק יהיה לך, כן, אבן שלמה וצדק יהיה לך, פה יש גרסה שלו אבל מוחקים אותה, כן, מה זה יהיה לך? מה זה יהיה? פה אנחנו לומדים שצריך להעמיד שומרים, פקחים, שיפקחו מטעם המלך על המידות והשערים שיסתובבו בשוק, על המידות שיסתובבו בשוק ויבדקו שבאמת המידות הן תקינות והן לא מחוקות, וכן, ושאין פה הונאה. אז מאיפה, כן, מלמד שמעמידים אגרומים למידות, כי רק על זה נאמר יהיה לך, ואין מעמידים אגרומדין לשערים. לא צריך להעמיד פקחים לבדוק שלא מוסיפים את השער. ממשיכה הגמרא, דבן נשיאה הוא כמו אגרמדין בין למידות בין לשערים. הם העמידו פקחים שיבדקו גם על מידות וגם על השערים. אמר לשמואל לקרנה, שמואל אמר לקרנה, פוק תנה להו, לך תגיד לבירש גלותה שמעמידים אגרומדין למידות ומעמידים אגרומדין לשערים, שמעמידים רק על שיפקחו על המידות ולא צריך לפקח גם על השערים. נפק דרש לו, הלך קרנה ואמר לבי נשיאה, מעמידין אגרומדין בין למידות בין לשערים. הוא לא רק שלא עשה כמוהו, אמר לו ההפך ממנו. כלומר שמואל אמר לו לך תגיד להם שמעמידים רק למידות ולא לשערים, הלך אמר להם מעמידים גם למידות גם לשערים. כל כך כעס שמואל, אמר לו מה שמך? אמר לו קרנה. אומר טיפוק לקרנה בעיני, צריך הקרן מהעין, במידע הגמרא שלכן נפקא לקרנה בעיני. שואלת הגמרא, ואי הוא כמן סבר, אבל קרנה כאשר הוא אמר להם שמעמידים גם למידות וגם לשערים, כממי הוא סובר?
והרי בברייתא כתוב, יהיה לך מלמד שמעמידים רק לגרומודין, מעמידים גרומודין רק למידות ולא לשערים. ואתה כבר לא סובר, כי יד דאמר רמי בר חמא, אמר רב יצחק, מעמידין הגרדמין בין למידות בין לשערים מפני הרמאים. המשכה הגמרא, תנו רבנן, היה מבקש ממנו ליטרה, אם היה מבקש ליטר, שוקל לו ליטרה, ואם מבקש חצי ליטרה, שוקל לו חצי ליטרה, רביע ליטרה, שוקל לו רביע ליטרה. מה יקמה שמלן? מה החידוש? פשוט, אם הוא מבקש ליטר, מודד לו ליטר, חצי, מה יקמה שמלן? דמתקנינן מתקלי הדחי, שצריך, כשכל מוכר ומוכר צריך שיהיה לו מידות בכל המשקאות האלה, ליטר וחצי ליטר ורבע ליטר. למה? יש כאלה רמאים, אומר לו, אני רוצה לקנות חצי ליטר, אין אפשרות, אין חצי ליטר, אין רבע ליטר, רק חצי ליטר. באמת הלקוח, הקונה, הוא לא זקוק לחצי ליטר, הוא זקוק רק לרבע ליטר. ושלא תהיה את ההונאה הזאת, שבלית ברירה הוא יזדקק לקנות רק חצי ליטר, ולא רבע ליטר כמו שהוא מבקש, לכן צריך שיהיה לו את שלושתם. אומרת הגמרא, תנו רבנן, היה מבקש ממנו 3 רבעי ליטרה, מבקש 3 רבעי ליטר, לא יאמר לו שקולי 3 רבעי ליטר אחת. דהיינו, הלקוח לא יכול לדרוש מהמוכר תשקולי כל רבע ליטר בפני עצמו, אלא שוקל ליטרה, הוא מניח רבע ליטרה עם הבשר, הוא שוקל, כן, הוא שם משקולת של ליטר, קראנו 3 רבעי, כמה יש לו? אמרנו, ליטר, חצי ליטר ורבע ליטר. אז מה הוא עושה? שם את המשקולת של ליטר במקום אחד, ושם את הבשר ומוסיף עליו עוד משקולת של רבע ליטר. מה החידוש בזה? למה לא ישקול לו רבע ליטר? מסביר רשב"ם, כי הרי כל פעם הוא צריך להוסיף לו גרומים, לפי מידה אחת, או להטות לו את הכף טפח. כן? אז כאשר הוא מטה את הכף טפח, וכאשר הוא מוסיף לו גרומים, רק, כלומר פעם אחת, אז לכן הוא מודד 3 רבעי ליטר בפעם אחת, כדי שהוסיף רק גרומין אחד. תנו רבנן, היה מבקש ממנו 10 ליטרין, לא אמר לו שקולי אחת והכריע, אלא שוקל את כולם בבת אחת ונותן לו הכריע אחד לכולם. גם פה ממשיכה הברייתא, שאם הוא רוצה אפילו 10 ליטר, הוא לא אומר לו תשקולי ליטר, כי אז על כל אחד צריך להוסיף את האוגרומין, דהיינו 10 ליטר, אלא שוקל רק אחד לכולם. כלומר, מידה של 10 ליטר ל10 ליטר, זה אומר שעל כל ליטר הוא צריך להוסיף 0.1. תנו רבנן, נפש מאזניים תלויה באוויר. כאן הגמרא עכשיו דנה איך צריכים להיראות המאזניים. נפש מאזניים, דהיינו מה שמחזיק את המאזניים, יש 2 סוגים של מאזניים. יש מאזניים שולחניות שנמצאות על השולחן, ויש מאזניים שהן תלויות בתקרה, שלמעשה שתיהן הן דומות אחת לשנייה, שיש את הנפש ויש את מה שמחבר ביניהם, ויש את החוטים ולמטה יש את הצלוחיות. תנו רבנן, נפש המאזניים היא תלויה באוויר 3 טפחים, היא צריכה להיות במרחק 3 אוויר, מינימום 3 טפחים מהתקרה, והיא צריכה להיות גבוהה מן הארץ, מינימום 3 טפחים מהארץ. וקנה, דהיינו הקנה שבהם, והמתנה זה החוטים, 12 טפחים. דהיינו הקנה צריך להיות 12 טפחים, וגם החוטים צריכים לרדת ממנה 12 טפחים. ושל צמרים ושל זגגים, כן, תלויה באוויר, כלומר של מוכרי צמר ומוכרי זכוכית, תלויה באוויר 2 טפחים, וגובה מן הארץ 2 טפחים, וקנה ומתנה שלה 2 טפחים. ושל חנווני ושל בעל הבית, כלומר אז שדיברנו על סיטונאים, כן, עכשיו של חנווני של בעל הבית, תלויה באוויר טפח, וגבוהה מן הארץ טפח, וקנה מתנה שלה 6 טפחים. ושל טורטוניש, דהיינו שאנשים של צורפים שמוכרים זהב וכסף, דברים יקרים מאוד, אז זה תלויה באוויר 3 אצבעות, וגבוהה מן הארץ 3 אצבעות, וקנה מתנה שלה איני יודע. ואלא הך קמייתא דמאי, אז שואלת מה פשוט איני יודע, אז איך בראשונים ידעת ופת לא ידעת? אמר הפאפא
דגרומי, כן? שהם צורפי נחושת וברזל, נפחים שוקלים חתיכות גדולות של 100 ליטרות ביחד. כן? הוא קנה, אמרת לה השאלה, אני יודע. ולך כמה הייתה דמה, אז אם ככה מה היו, אז שואלת הגמרא, אז אם ככה מה היו הראשונים? על האחרונים אמרת שיעורים נמוכים יותר. אז על הראשונים, נפש מאזניים וכליה באוויר 3 טפחים, גבוה מן הארץ 3 טפחים, והקנה שלה הוא 12 טפחים. אז זה ממש מדובר במאזניים ענקיות. למי זה מיועד? זה מיועד לצורפי נחושת וברזל נפחים שהם שוקלים חתיכות גדולות של 100 ליטרות ביחד. אמר רב מני בר פטיש, כשם שאמרו לעניין איסורן, דהיינו שאסור, דהיינו לאיסור הונאה, ולכן צריך שזה יהיה בדיוק צורת המשקלות, כדי שיהיה בו מרווח, ולכן צריך שיהיה כך וכך רחוק מהקרקע, וכך וכך רחוק מהתקרה. כך אמרו לעניין טומאתן, שאם הם לא כאלו, אז מאחר שאסור להשתמש בהם, הם אלה להם שם של כלי, והם לא מקבלים טומאה. מהי כמש? מנן תנינה. חוט מאזניים של חנווני, ושל בעלי בתים טפח. קנה ומתנה שלה, אז אומרת הגמרא, אז מה אתה מחדש לי פה? כדי שאמרו עניין איסורין, כך עניין טומאותם. הרי כבר שנינו את זה במסכת כיליים. אלא יותר את הגמרא, צריכה לי דלותנן. כלומר, המידות שלהם הן לא שנויות שם במשנה, ולכן היינו צריכים להביא כאן את הברייתא ולהגיד שזה גם לעניין טומאה, זה אותו דבר, להגיד שזה אותן מידות. תנו רבנן, אין עושים משקלות, לא בעץ ולא של איבר ולא של גוסטרון ולא של שאר מיני מתכות. לא עושים את המשקלות, לא מעץ, כי העץ הוא יכול להאכל, ולא של איבר זה עופרת, ולא של גסטרון ולא של שאר מיני מתכות, שכל אלה הם יכולים להימחק. אבל עושה אותם צונה בשל זכוכית, עושה אותם או מאבן קשה או מזכוכית, שהן נשארות כך לימים ושנים והן לא מתמעטות. תנו רבנן, אין עושים המחק של דלת מפני שהוא קל. דהיינו המחק. מה זה המחק? כאשר אדם מוכר תבואה, נניח מוכר קמח, הוא מוכר את זה בתוך כלי, ואז אנחנו צריכים, אמרת הגמרא, שאם נהוג, כן, ראינו למעלה, שאם נהוג למחוק, הוא צריך למחוק. כן, כלומר, הקונה לא יכול לדרוש, אני רוצה דווקא מידה קדושה, כי נהוג למחוק. איך מוחקים? אז הוא לא ימחוק את זה לא בדלת, כי דלת זה כמו נייר, ואז במילה המחיקה שלו היא לא שוויונית, היא לא 100%. וגם לא, אין עושים במחק, לא של דלת מפני שהוא קל, ולא של מתכת מפני שהוא מכביד, הוא גם מושך איתו מהתבואה שנמצאת מתחת שפתה של הכלי, אבל עושה הוא של זית ושל אגוז ושל שקמה ושל אשברוע. תנו רבנן, אין עושים את המחק צידו אחד אב וצידו אחד קצר, ולא ימחוק בבת אחת, שהמחק בבת אחת רע למוכר ויפה ללוקח, ולא ימחוק מעט, למה? כי זה רע ללוקח ויפה למוכר. ועל כולם אמר רבי יוחנן בן זכאי, אוי לי אם יאמר, אוי לי אם לא יאמר. אם לא יאמר, שאם אומר שמלמדו מבני הרמאים, ואם לא אומר שמאמרו הרמאים, אין תמיד החכמים בקיאים במעשי ידינו. באלו, אמרה או לא אמרה, הלכה למעשה, הוא אמר את כל ההלכות הללו, או שהוא באמת פחד מלומר שלא ילמדו הרמאים, או שהוא אדרבה, הוא אמר כדי שהרמאים ידעו שאנחנו גם בקיאים במעשי ידיהם, דהיינו ברמאותם. אמר שמואל בר יצחק אמרה, ומה יקרא אמרה, כלומר הוא באמת אמר את זה, אז למה לא פחד מהרמאים שילמדו לרמות? מה יקרא אמרה, כי ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם. תנו רבנן, לא תעשו עוול במשפט, במידה, במשקל או במשורה. מה זה במידה? זה מדידת קרקע. שלא ימדוד לאחד בימות החמה ולאחד בימות הגשמים. כאשר מודד קרקע בחוט, בימות הגשמים יש לחוט, כאשר יש לחוט המידה היא גדולה יותר. אבל בימות החמה המידה קצרה יותר. אז שלא ימדוד לאחד בימות החמה ולאחד בימות הגשמים. כאשר אתה מודד לשניהם או בימות החמה או בימות הגשמים. במשקל שלא יטמא משקלותיו במלח, במשורה שלא ירתיח. מה זה ירתיח? כן? במשקל שלא יטמין משקלותיו במלח שהם לא ייפסדו, במשורה שלא ירתיח, שלא ימלא, דהיינו המוכר ימלא ללקוח את הנוזלים, כן? ימלא את זה מגובה גדול, כן? ואז יהיה קצף וזה יראה כאילו זה יותר. ומה יקרה? ושלא ירתיח, וקל וחומר.
ומה משורה שהיא 1 מ-36 בלוג הקפיד עליו תורה קל וחומר להין וחצי היין ושלישית ההין ורביעית ההין ולוג וחצי לוג ולוג וחצי לוג ורביעית וחצי תומן ואוקלה. אמר רבי יהודה אמר רב, אסור לאדם שישם מידה חסרה או יתרה בתוך ביתו ואפילו יבית של מרגליים. אמר הפאפה לא אמרם אלא באתרא דלא חתימי. מתי אסור לאדם להשאיר מידה שהיא לא נכונה בתוך ביתו? דווקא במקום שהמלכות לא חותמת עליהם שהם אכן נבדקו ואושרו לשימוש. אבל אם באמת נהוג לחתום כך, ממילא הלקוח לא יקנה כאשר הוא רואה שעל המידה הזאת היא חותמת. אז לכן הוא יוכל להשאיר מידה שהיא לא נכונה בתוך ביתו. אבל באתרא דחתימי היא לא חזה חתימה, לא שקיל, הקונה לא יקנה אם לא רואה חתימה. ובאתרא דלא חתימי, גם במקום שהוא לא חתום, נמי לא אמרם אלא דלא מהנדסי, שאין פקחים שבאים מדי פעם ובודקים. אבל מהנדסי, אם יש כאלה פקחים לטלנבק, כי אז האדם יפחד מאימת המלכות להשתמש במידות לא נכונות. אומרת הגמרא, ולא היא זימנין דמיקרא בין השמשות ומיקרא ושקיל, כן, אפילו שזה לא חתום, כן, ונהוג לחתום, או אפילו שיש פקחים, עדיין אסור אדם להשאיר מידה שהיא לא נכונה, שמה בין השמשות, ממש בלחץ גדול יבוא הקונה ויקנה ולא ישים לב לו לחותמת, כן, וגם המוכר לא יפחד, כי הוא יודע שזה כבר סוף יום והפקחים לא יבואו עכשיו. תענינא מיחי, לא ישאיר אדם מידה חסרה או יותר בתוך ביתו, אפילו יבית של מרגליים, אבל עושהו שאת תרכב וחצי תרכב וקו וחצי וקו ורובע ותומן וחצי תומן ואוקלה. וכמה היא אוקלה? 1 מ-5 ברביע. במידת הלך הוא עושה הין וחצי ההין ושלישית ההין ורביעית ההין ולוג וחצי לוג ורביעית ושמינית ואחד בשמונה בשמינית, וזהו קורטוב. אנחנו, אם נרצה השם, מחר נמשיך את דיני המידות בדף צדיק.